שלום, היום במדע בבית נגרום להצטרובל, להיפתח ולהיסגר. היום נמצא איתי המדען הצעיר סתיו. שלום. לאיזה עץ שייך ההצטרובל? אורן. אורן. בעצם הצטרובל סתיו, אתה יודע, זה בעצם חלק של ענף שיש בו אחרי זה זרעים, וההצטרובל בנוי מקסקסים. אוקיי? זה קסקס. והצטרובל בקיץ הוא נפתח כשחם, ואז הזרעים משתחררים ועפים. למה דווקא בקיץ? הזרעים עופים דווקא בקיץ, כיוון שבגלל החום ההצטרובל מצליח להיפתח, ותכף נראה איך. ובעצם הזרעים יש להם כנפיים, ובקיץ כשחם ויש אוויר חם, אז עם הכנפיים הזרעים יכולים בעצם להגיע למרחקים רחוקים מהעץ, ובעצם להיקלט באדמה ולהיות מוכנים אחר כך כשהגשם יגיע לנביטה. אם נשים את זה במזג אוויר, את הצובל הזה במזג אוויר יבש, גם הוא ייפתח לאט לאט. הנה, כבר אפשר לראות שיש פה פתיחה של קסקס אחד. להצטרובל יש קסקסים. המבנה של הקסקס הוא ככה שהחלק העליון של הקסקס יותר קצר מהחלק התחתון של הקסקס. מה שקורה זה שבעצם שמים קסקס או בעצם עץ במים. מה קורה לעץ, סתיו? העץ מתרחב. אז גם הקסקס העליון מתרחב וגם הקסקס התחתון. אבל בעצם הקסקס התחתון מתרחב יותר, ובגלל שהחלק שלו למטה, כלפי מטה הוא צר, הוא פשוט מאוד עולה כלפי מעלה וניס. בוא נשים את ההצטרובל במים ונראה בעצם איך הוא בסופו של דבר נסגר. איך הקסקסים שלו נסגרים. בוא תשים מים. אני לא רואה שהוא נסגר. נכון, אתה לא רואה שהוא נסגר, כיוון שבעצם לוקח לו הרבה זמן להיסגר, לוקח כמה שעות עד שהוא נסגר, ולכן צריך להשאיר את זה לכמה שעות. אנחנו נצלם את זה במהירות, ונראה איך ההצטרובל נסגר בהילוך מהיר, ובסופו של דבר הוא מגיע לצורה הזאת.